סורקין מצד שני, 9 מפה ו9 מפה. ואנחנו מתחילים, כדור ראשון של נהריה בידיו של ג'ף אדרי. צאקס לברגס. תושבו נקודות ראשונות מהערב לג'יימס יאנג, לא אחרונות מן הסתם. ועוד ריבאונד של מכבי חיפה, הפעם בידיו של יאנג. צימרת קולמנארס. קולמנארס עם 2 נוספות, פתיחת עונה נהדרת לנסטור קולמנארס עם 6 נקודות. הצד השני, גם איתי סגר, מבסל ועבירה. רוטרס עם עוד מסירה נפלאה וסגב. אני חושב לא מצליח לסמן כנקודות שם. ורגס, מצאת השלשה הזאת ויש לו אותה. גריגורי ורגס. צאקס. צריך לעשות שם נקודות על סגב. סקוט צאקס. צאקס לוקח את השלשה הזאת וקולע אותה. סקוט צאקס. נריה הולכת קטן יחסית. זה לא משנה את זה שהיא משאירה את יאנג לבד לגמרי. ואומנם ג'יימס יאנג של היום בינתיים לא מצליח לנצל הזדמנות שכזו. אבל כזו כן. אם את ג'יימס יאנג משאירים יותר מדי לבד, זה ייכנס בסוף. והצדק עימו, קבוצה שלו ביתרון 15. יופי של כדור של ורגס לקופרברג. ורגס. נכניס את זה לקולמנארס! מזכיר לכולם פה. ווטרס. אולי דומיניק ווטרס הוא האיש שינסה. ווריק, רוצה עוד אחת, טראביס ווריק, קולע גם את זה! טראביס ווריק, סוף, סוף! עובר, וקולע, סל חשוב של סקוט צאקס, שקצת... מקניל, לא כל כך החליט מה הוא רוצה לעשות שם עד הסוף. תוצאה, כדור ירוק. צאקס. זה לקולמנארס, יופי של מסירה לוורקמן. ואם היה מומנטום של נהריה, כבר אינו איתנו. יכול להתחיל מחדש, עבור הקבוצה המקומית. בחסימה מסגב, ווטרס ל3! קולע את זה! מוכזב. ווטרס, מכניס את זה נהדר לסגב! סגב! וזה שוב רק 4! מכניס את זה קצת עקום לגפני. וורקמן משתלט. וורקמן עושה נקודות, ווילי וורקמן! עד סיום המשחק הזה, ג'רל מקניל מצליח לעבור שם ולעשות את הנקודות! פייטרון. האם זה וורקמן עכשיו? האם זהו יונתן מור עכשיו? כן! יונתן מור במשחק ענק! ועכשיו חטיפת הכדור הזאת, ווילי וורקמן ילך כל הדרך, נחסם על ידי גפני, והכדור של נהריה. זהו מקניל לאדריאן, ויש נקודות לאדריאן! חיפה מכינה, נהריה עם הלחץ, ברגס שובר אותו בקלות, וקולמנארס. זו עבודה של מאמן, וזו עבודה של שחקנים. הצליח לעבור שם זורק, מחתי, והריבאונד של נהריה. צריכה לעשות את זה מהר, זה ווריק. ווריק ל3, בפנים! גפני מעיף את הכדור האחרון, הוא מחתי אותו. מכבי חיפה עם ניצחון גדול, 87-82, בעין צרה, על עירוני נהריה.